היי חברים, רציתי לאחל לכם חג שמח. חג הפסח מהווה בעצם סימבוליות ליציאה מעבדות לחירות. אז לכל אחד מאיתנו יש את העבדות שלו ואת הדברים שהוא היה רוצה לשנות. אז אני מקווה שבשנה הזאת תוכלו לצאת מעבדות לחירות, תוכלו להגשים את עצמכם, שיהיה לכם המון הכנסה פסיבית, והכי חשוב, תהיו בריאים, מאושרים. אז שיהיה לכם חג שמח, ממני גלעד עוז.